לפני המעבר אחת שלך, אני רוצה לברר איתך איזושהי שאלה שמעסיקה אותי מאוד מאוד. יונתן רזל. קובי סלע, יעקב סלע, רבותיי בחיאות כפיים סוערות, איפה שאתם נמצאים. תשמע, אנשים אומרים, תקופה קשה, קשה, לחץ, אנשים מאבדים את הפרנסה שלהם, חלקם בבידוד וחלט, אחרים מבודדים. אתה מכיר את הסיטואציה הזאת, לא? בתוך עמי אני יושב. אוקיי. ומצד שני, ושמחת בחגיך. הלו, מה? אפשר להכריח בן אדם לשמוח כשהוא מבעוס? אז קודם כל אתה... מתפרץ לפסנתר פתוח. יא. יפה ותמה, תורת אמימה, הנעימה, מי יוכל להעמיק בסודך, סוד אלוקים חיים. יפה ותמה, תורת אמימה, הנעימה, מי יוכל להעמיק בסודך, סוד אלוקים חיים. טוב, הייתי חייב לענות לך בתור שיר, אבל אני אגיד לך. כן, לא. קודם כל... אנשים פשוט רוצים להתחבר לאיזושהי תשובה כדי לשאוב ממנה. אמיתית, לא איזה שיר, אתה אומר. כן. אז קודם כל, אתה יודע, אני חושב שהתשובה היא לגמרי כן. אני חושב שאתה מצטרף לעם, אתה יודע, אחרי כמה אלפי שנים, שבלא משנה באיזה מצב היינו שמחים. ואני חושב שגם באמת, באמת, באמת קשה לי להגיד את זה, כי מי אני שאני אגיד את זה, אבל נקודה פנימית, שאתה יודע שהכל לטובה,